שומעים אותי? שומעים עכשיו? לא שומעים? שומעים או לא? עדיין לא? איך לא שומעים? עכשיו שומעים? כן? כולם שומעים? אז אני עושה את השידור החי הזה כי אני לא מרגיש בטוח כל כך לחיים שלי, ואם יקרה משהו חס ושלום אז יש וידאו של כל הסיפור שקורה בחודשים האחרונים, וזהו. אז היה חשוב לי לעשות את זה ולספר לכם ולשמור על עצמי בזכותכם, כי אני לא בוטח כבר באף אחד, וזהו. אז זה שידור הכי קצר בעולם, כי אני חייב לשמור על עצמי, וזהו. אני מקווה שאני אוכל לספר יותר בקרוב, וכרגע אני עושה את השידור החי הזה בשביל שכל המדינה תדע שקורים דברים איומים כרגע סביבי, ואני לא מוכן שיקחו לי את החיים, אף בן אדם שלא יעז לקחת לי את החיים, כי זה מה שקורה כרגע. ואני מבקש מכם שאם חס וחלילה יקרה לי משהו, שתוציאו את האמת לאור, כי אני לא יכול להמשיך את זה.